יו, מה קורה אנשים? פה אקספרימנט 955. כן, אז חשבתי לעשות לכם סרטון שמסביר על הערוץ, מה הכוונות שלו, אני יודע. אז כן, מי שלא מכיר אותי, אני אקספרימנט 955, אדמין משרת skyblock.is.com. זה שרת, אם לא הבנתם, סקייבלוק, ישראלי. כן, זה אחד השרתים הטובים, אני אעשה עליו פרק בקרוב. כן, אז מה שמגניב פה, קרפר לא כל התפוצץ. כן, זה הערוץ מדובר בעיקרון על סדרות שאני אעשה, ובעיקר יהיה על מיינקראפט. אם תרצו עוד דברים, תרשמו לי, אני אעשה. עכשיו, ככה, יש כמה סדרות שאנחנו נעלה אותם בקרוב. אחת זה שרתים למקוריים, שרתים סוסים שמצאנו, שאנחנו אמרנו, למה לא לתת לכל העולמות, אנחנו לכל ישראל לא חשוב. וכן, שרתים PvP בעיקר, זה שרתים שכיף לשחק. כן, השני יהיה כנראה לחוצים, אני מקוריים, ראיתם? כמובן. כן. אז, אם אתם לא מעוניינים שאני אדמין. טוב, שמחנו. יכול אפילו סגל. אז כן, אז מה שרציתי להגיד לכם, זה שהשרת שלנו, אנחנו הולכים לעשות בו סדרות של מה שקד בקרוב. כל תגובה שתרשמו לי, אני אשקול את זה, ואני אחליט אם לעשות את הסדרה. אם סתם רוצים שאנחנו נצלם פרק במפה שאתם בניתם, כן, כל היצירתיים ביניכם, או סתם כל מי שיש לו מפה מגניבה שהוא רוצה לראות אותי משחק, כן. עד עכשיו דיברתי באותנו כי שכחתי להזכיר את שחר. בעיקרון זה ערוץ שלי, אני יופיע בו בעיקר, אבל חבר שלי שחר יעשה איתי מדי פעם סרטונים, אני יודע, כבוד, קוראים לו שחר RPC. אז זהו בעיקרון, אני מקווה שהבנתי קצת יותר על האתר ערוץ. אני אתן את ה-IP לשרת הזה בדסקריפשן. כן, זהו בעיקרון, נראה לי שדיברנו על כל מה שצריך. אם יש לכם גם שאלות, דברים שאתם רוצים לדעת איך לבנות, איך להכין, דברים גם לפעמים כלליים שאתם רוצים, תשמעו לנו בתגובות או לי, ואנחנו נענה לכם, או אפילו נציע לסרטון. אז have a nice day. ביי ביי.